חברים, תוכנית חדשה ורגילה לעונת הקיץ והמלחמה מתמשכת. גם סיומו של הקיץ וגם סיומה של המלחמה אינם נראים באופק, ולכן לא כדאי להסתכל אל האופק, אלא קרוב יותר, נגיד אל מעבר החצייה או חדר השינה. עד כאן פילוסופיה של קיום בישראל, ועכשיו אני אספר לכם מה יהיה בתוכנית. יש לא מעט דברים חדשים מצוינים שיצאו, ויש לא מעט דברים ישנים מצוינים שנותרו. אז נתחיל עם חדשים, נמשיך עם בינוניים ונסיים עם ישנים. והכי טוב להתחיל עם מלון אולארצ'יק, בגלל שם המשפחה המתגלגל. אולארצ'יק הוציא לאחרונה אלבום חדש בשם מתקרבים הכוכבים, והנה מתוכו שיר הנושא. מתקרבים הכוכבים, ורחוק מאוד הבית, וקטן כדור הארץ. פיצי, פיצי, געגוע אינסופי, ותשוקה גדולה לעוף. לא עזבתי את הבית, זה הבית הזווני. יש בי, יש בי געגוע אינסופי למגע של גוף בגוף. החלל חלול, שותק. החלל חלול, הגיע ריק, ושם ממול מישהו שותק, מישהו שותק. רחוקים האנשים, וקרובה שלוות הנפש. רק אני מול הגלקסיה. פיצי, פיצי, געגוע אינסופי למגע של גוף בגוף. החלל חלול, הגיע ריק, ושם ממול צוחק. משוגע או לא, אין מי שיחליט. העולם כולו חללית פרטית, חללית פרטית. משהו קורא לי לנוס מהנוסטלגיה. היה נחמד אבל עזוב, לא יכול לישון בלילה. חייזר לא יבין זאת, חייזר לא יבין זאת. רחוקים האנשים, ורחוק מאוד הבית, וקטן כדור הארץ. פיצי, פיצי, געגוע אינסופי. אחי, אני מגיש לכם את עצמי, על איזה בדל במה עטוף בשמש. מבט קצר אל המילים, ואז אולי פוצח בזמר. עטוף בלא הרבה יותר מדי,
שכבה אחת מספקת בינתיים. מה יש זה בדיוק מה שרואים, בת ים ולא ירושלים. פולניה נעשתה קצת כפי שעה, ולא יודע כמה היא אומה בי. לכל אחד עבר ועתיד, אני רק משתדל שלא ייגע בי. ולמה אני מספר לכם את זה, ולמה זה חשוב לי, לא חשוב לי. כי יש מקום בערב שכזה להנח, למרות שטוב לי. זב מכל כיוון, יודע איפה יש את התהום, ולא נראה לי שפול אליה. ולמה אני מספר לכם את זה, ולמה זה חשוב לי, לא חשוב לי. כי יש מקום בערב שכזה להנח, למרות שטוב לי. אחי, כך השיר הזה נקרא, מתוך החדש של אלונו לארצ'יק, שכזכור היה בסיסט של להקת כוורת. גם הקלידן של להקת כוורת הוציא לו מזמן אלבום חדש ונהדר בשם כל זמן שיהיה. אז הנה יוני רכטר שמבקש בשם נתן זך שכתב את המילים, רגע אחד בבקשה, הוא רוצה לומר דבר מה. אחד שקט בבקשה, אנא, אני רוצה לומר דבר מה. הוא הלך ועבר על פניו, יכולתי לגעת בשולי הדרתו, לא נגעתי. מי יכול היה לדעת מה שלא ידעתי? החול דבק בבגדה, בזקנו הסתבכו זרדים, כנראה ללילה קודם בטבר. היה לדעת שבעוד לילה יהיה ריק כמו ציפור, קשה כמו אבן.
לא יכולתי לדעת. אינני מאשים אותו, לפעמים אני מרגיש אותו כאן. אני רוצה בשנתו סהרו לי כמו ים, חולף לידי אומר לי בני, בני, לא ידעתי שאתה במידה כזאת איתי. רגע אחד שקט בבקשה, אנא, אני רוצה לומר דבר מה. יוני רכטר עם רגע אחד מתוך האלבום החדש שלו. כולנו מתגעגעים ליונתן גפן וכולנו טועים מה עלה בגורלו של הנסיך הקטן שלו. אז גפן ניסה לפתור את החידה הזו וכתב על הנסיך הגדול, ורכטר שהלחין שר כאן עם יעל צבי ואיתי פרל. מצפה לשובו, טלטלי סיבה של זהב על ראשו, ואם בשעה ארבע יבוא אתחיל להיות מאושר בשלוש. הנסיך הקשיש יבקר משמיים, ילד קטן בן ארבעים יספר לו בצל באובב בן ארבעים על דברים חשובים שאינם נראים. בידו אחת שושנה מקומטת, בידו השנייה ארבעה קוצים, עיניו אגמי כחולים של שקט, ושני שונב כוכבים נוצצים. ועדיין אני מצפה לשובו, טלטלי סיבה של זהב על ראשו, ואם בשעה שלוש. בני אדם עברו פה, יאמר לה הפרח, כן פעם היו כאן אנשים, אבל הם עוברים וחולפים לנצח, אין להם שורשים, ענן מרחף לו על קו הרקיע, ותיק אפגור. ואם בשעה ארבע יגיע אתחיל להיות מאושר בשלום. טלטלי שיבה של זהב על ראשו. תודה רבה. לזכר יונתן גפן. איזה יופי, הנסיך הגדול של יונתן גפן ושל יוני רכטר ושל כולנו בעצם. גם דניאל הספקטור הנפלא הוציאה ממש לא מזמן אלבום חדש בשם לחיות. וזה אלבום כל כך יפה ומזכך. הנה מתוכו שיר שנקרא האור שוטף הכל.
בת מהפגמים וזה כואב בגוף להיות כל כך חשוף כמה נזהרתי והסתתרתי עכשיו הכל שקוף כשאני השפה שאנחנו מדברים אני צועק את בוחרת מיני את בוכה אני שובר את הכלים אני דובר אמת את מציירת אותי משוגע את קוראת אני שותה כמו חיה אני רקעת עם הכוס למלאה אני דובר אמת אנשך כל מי שיתקרב ארחי כל מי שיתערב אתרוף אותם כמו זאב אני דובר אמת עכשיו תקשיבי לא לה
כל כך. אלוהים נותן כפול, שנים עם ראש נפול. עכשיו תקשיבי לא לה, לא לה. את מתרגלת עמידה סקופה, אני חותך אותך באמצע שיחה. בקרוב אני אמות מקנאה, אני דובר אמת. אנשך כל מי שיתקרב, הרחי כל מי שיתערב, אתרוף אותם כמו זאב, אני דובר אמת. עכשיו תקשיבי לא לה, נפול. עכשיו תקשיבי לא לה, לא לה. עכשיו תקשיבי לא לה, לא לה. דודו טסה כמובן עם לולה שלו, זה מתוך אלבום בהופעה חיה שהוציא היוצר המוכשר והזמר הנהדר הזה ממש לא מזמן, אלבום שנקרא שירים מדלת אל דלת. בא לי עוד אחד מהאלבום הזה, והנה כאן טסה מבצע את השיר להיות לבד, שבמקור שר אמירי אלוני, למילותיו של יונתן גפן וללחנו של יאיר רוזנבלום כמובן. שיר הבא הכרתי בשנות ה-80, ששר את זה זוהר ארגוב. לימים רק לקח לי זמן להבין שזה שיר משנת 71 מתוך סדרה של חדווה ושלומיק שכתב יונתן גפן. זה שיר שאני מאוד אוהב ומאוד תמיד כזה, אני לא יודע איך לשיר אותו כי שני הביצועים מאוד מאוד יפים, ואני חושב שזה באמת משהו שקשור לזהות שלי באופן מסוים השיר הזה, אז אני אשיר לכם אותו. בבקשה. להיות לבד. אני בוחר, זה לא אומר שרע לי. אני בוחר כי זה מצחיק להיות לבד, להיות לבד. זה לא אני צוחק כי זה עצוב להיות אחד, להיות אחד. זה קר,
אולי זה סתם כדי לומר אם אני הולך זה לא אומר שיש לי כל הדרכים שלי הולכות תמיד על יד תמיד על יד זה לא אומר זה לא אומר אולי זה משהו אחר אולי זה חם אולי זה קר אולי זה סתם כדי לומר להיות לבד, דודו טסה בהופעה חיה, וזה כל כך כל כך יפה. ואם אנחנו באווירה קצת מלנכולית, קצת יותר שקטה, אך לא נטולת גיטרות, זה הזמן לדבר על האלבום החדש של רבנו ומורנו, אחד מהיוצרים העיקריים בלהקת האם פינק פלויד, ואחד מהגיטריסטים הכי מרגשים עלי אדמות. אני מדבר כמובן על דיוויד גילמור ואלבומו החדש, Luck and Strange. בעיניי זה אלבום מצוין, קצת פינק פלוידי, הרבה גילמורי, בעל שירים ארוכים כמו שאני אוהב, ועמוס בגיטרה המייללת והמענגת של גילמור. הנה שיר הנושא של האלבום.
expanding universe. It was a high time to be sure, soaring and free from the bounds of the earth. But let's hope it's not just luck and strange, a one-off peaceful golden age. There's a dark thought in the dark, life blood drain away from you.
you with a fever at five. Your guardian angel gives up the ghost, and you can see it in the way they look at you. שרה רומני גילמור, הבת של דיוויד, גם זה מתוך האלבום החדש שלו, Luck and Strange. בעוד גילמור יכול להתרווח וליצור לו במרחבי אנגליה השופעת, אנחנו כאן בישראל כמו תמיד מאז קום המדינה בתקופת מחאה. וכמו תמיד קשה למצוא בישראל הרבה שירי מחאה, יש מעטים כאלה, ולכן כשיש הרכב מוזיקלי שמרבית שיריו מוקדשים למחאה בנושאים אקטואליים, הטופים אמנם במוזיקה קליטה ומרקידה, אבל עדיין שירי מחאה, הוא בולט מאוד בשטח. ההרכב החצר האחורית שכולל את תומר יוסף, איתמר ציגלר וגדי רונן על הלחנים והשירה, ואת ינקלה רוטבליט האגדי על המילים, הוציא לו מזמן את אלבומו השלישי. הנה השיר שפותח אותו שנקרא "הפסיקו את המוזיקה". הפסיקו את המוזיקה, איספו את הכלים, יבואו המנגנים, גם הם בקהל המובטלים. קבעו את האורות, פרקו את הבמה, קפלו את כל התפאורות, בעצם בשביל מה? הבית השחקנים, התיאטרון סגור, המשחק הזה נגמר, מה פה לא ברור? שיחו את המסקים, המצלמות פויות, הסתירו את המסמכים, הטילו חיסיון, לשקר מצח נחושה, לשון זריזה לבדות, לא מתרשם יותר מדי מכובד העובדות. רק שם למעלה על הגל נגן כינור עיוור, אין אף אופות ראש או סחר, והכינור בוער, האש אוחזת בבגדיו והוא נופל כעץ קרות, ברוח שוב מה שעשה איש באחיו, המלך העירום רוכב על הנגיף, שוב כתב את השיר שאיש כבר לא ישמע, בלילה מה
מגפה קשה, לבוקר מזימה. עוד צעד מתקרב, עוד הזיק שמתהדק, שנן את התפקיד, אולי מחר שוב תשחק. עוד מפעל קרס, עוד עסק יתמוטץ, מי שנחשב עוד חי, מי שחשוב כמת. רק שם למעלה על הגד נגן כינור עיוור, אין הבוחות ראש או סחנחר, והכינור בוער, האש אוחזת בבגדיו, והוא נופל כעס קרות, ברוח שוב ניסה השיר על מוות וחירות. אז איפה זה תפס אותך נינץ כמו סכין? ספר לי על הרגע בו התחלת להבין, אני יודע שהיה קשה להאמין, אם לא תקום להיות אזרח הם יעשו אותך נתין. את המוזיקה, ככה שרים החצר האחורית, אבל אני בינתיים אסרב להצעה הזו. הנה עוד שיר מאלבומם החדש. מתוך מפץ החלומות והלם האובדן, מכל קירי העולמות שלך הוא הקורבן, ממרירות הביקחון, האם יקום פורקן, כי מתק פרי הניצחון הפשיל זרעי חורבן. עוד רגע והכל יובד, אם תרצו כמו אגדה, הלקח שיצחק למד ביום העקדה. הכל מונח פה על הכף, התאומות פתוחים, הנה הגענו אל הסף, מלחמת אורחים. נדמה לי שקראו בשמי, אבל איני בטוח מי קרא לי, קרא לי ויש, לפני מי אני עומד, ופי רועד אני האש, יחף הגעתי כמו ניצול בודד. בין השברים והתרועות ודם הנסחים, כי אם שנאת חינם תגבר אחר איתה רעות, ובידיך הדבר להישמר מאוד. נדמה לי שקראו בשמי, אבל איני בטוח מי קרא לי, קרא לי ויגר, אני עומד ופי רועד אני האש,
לכל אדם ולא חשוב מי נגד מי בעד מחר מאות שנים רבות אותו דיון ילהט אבל הנה היום שבו אני אשפיל מבט נדמה לי שקראו בשמי אבל איני בטוח מי קרא לי קרא לי ויגש לפני מי אני עומד ופי רועד אני העד יחף הגעתי כמו ניצול בודד מן המקדל האם נדע להיוולד שוב מחדש? האם נדע להיוולד שוב מחדש? החצר האחורית מהאלבום החדש שלהם. המילים כמובן הם של ינקלה רוטבליט. אני שם לב שכל הדברים החדשים לא הותירו לנו הרבה זמן, אז בואו נמהר אל הדברים הבינוניים שהבטחתי. בינוניים במובן הזמן, לא האיכות כמובן. הנה ג'ק ווייט עם שיר שאני מאוד אוהב מתוך אלבומו לזרטו מ-2014, שיר שנקרא Would You Fight For My Love. Yeah.
through the night. We drove in the wind caught her hair, and we parked on the beach in the cool evening air. Well, sometimes it's better not to say anything at all. Your body is an anchor, never asked to be free. Just wanna stay in the business of making you happy. Well, I'm just waiting for you, waiting for you. Runs through the chapel, oh, the calendars are turning. A Jesus freak on the street says he is returning. Well, sometimes a little bit of faith can go a long, long way. Your soul is my anchor, never asked to be freed. Well, sleep now, take as long as you need. 'Cause I'm just waiting for you, waiting for you. קשה לפספס את הקול החם, העמוק והמרטיט של ניק קייב. השיר היפהפה הזה נקרא Waiting for You, מתוך אלבומו גוסטין משנת 2019. האם גם אתם מחכים למישהו או למישהי? אין לי ספק שכן. גם אם מבחוץ נראה שלא. הנפש רוצה, הלב הוא בסך הכל שריר. נשנה את הגוף, נשנה את העולם. העולם לא אוהב שינויים. אף אחד לא יגיד לשמש לשקוע. אנשים עושים דברים איומים שאחר כך ייקח לך כל החיים כדי לשכוח. רק את מכירה את עצמך, תיוולדי מחדש, הגוף ילמד איך, העולם ילמד איך להבין מה זה גוף, מה זה מי מחדש. מכות מעצבות את הגוף, את תחלימי מהר, אבל בנפש יש שקע. אנשים לא יודעים מה חשוב,
הם רואים את הצורה ולא את הרקע, רק את מכירה את עצמך, תיוולדי מחדש, הגוף ילמד איך, העולם ילמד איך להבין מה זה גוף, מה זה מין מחדש. שלך אמיתי הוא שובר את הכלום העתיק של הגוף ועובר את הגבול המוסכם, העולם לא אוהב שעוברים את הגבול, גם הארץ צריכה שינוי מין, גם הארץ צריכה לסרטט מחדש גבולות וחוקים אחרים שאין בהם מין חזק או חלש. כמה השיר הזה יפה, זה היה יהוא ירון עם השיר מה זה מין. זה מתוך האלבום האחרון שלו עד כה, אלבום כפול ומעולה בשם יהוא ירון נגד השטן. ואם כבר שטן, הנה שיר בשם Nightmare של הרכב מוזיקלי שהתוודעתי אליו לא מזמן. הרכב אמריקאי בשם Night Beats שיוצר מוזיקת רוק פסיכדלית. שימו לב איזה יופי. Sick.
הלב עובר למצב איתי, וכשאני הולכת לכמה ימים לראות מהצד את הדברים, יש געגוע שחזק ממני וכל התחושות. אבנים, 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 כך ברור שלא ברור לי בכלל, ואיך אתה אומר את יודעת לראות מה שחלש בך ולגדול. כשאתה נוגע לי בבטן כשהיא מקובצת לא מתקן אותי, פשוט לי בכלל. ושוב אני הולכת לכמה ימים לראות מהצד את הדברים, יש געגוע שחזק ממני כספי המעולה עם אבנים, זה מתוך אלבום שלה בשם הירקון 51. אני מת עליה, לירון הכספי. טוב, עכשיו באמת לא נותר לנו זמן לדברים משנים, ממש כמו החיים שלא מותירים מקום לספק. אז הנה רק דבר ישן אחד. ארץ נוי אביונה, למלכה אין בית, למלך אין כתר, ושבעה ימים אביב בשנה, וסגריר וגשמים כל היתר. אך שבעה ימים הורדים פורחים, ושבעה ימים הטללים זורחים, ושבעה ימים חלונות פתוחים, וכל קבצנה עומדים ברחוב ונושאים חברונם אל האור הטוב, וכל קבצנאי שמחים. טה-ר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 ה-
הבכורה שלי ארץ נוי אביונה למלכה אין בית למלך אין כתר רק שבעה ימים חגים בשנה ועמל ורעב כל היתר אך שבעה ימים הנרות ברוכים ושבעה ימים שולחנות ארוכים ושבעה ימים הלבבות פתוחים וכל קבצנייך עומדים בתפילה ובנייך בנותייך חתן קלה וכל קבצנייך אחים שלי אביונה ומרה למלך אין בית למלכה אין כתר רק אחת בעולם את שבחך אמרה וגנותך חרפתך כל היתר ועל כן אלב לכל רחוב ופינה לכל שוק וחצר וסמטה וגינה מחורבן חומותייך כל אבן קטנה על הקט ואשמור למזכרת ומאיר לעיר ממדינה למדינה ענודה עם שיר ותיבת נגינה לתנות דלותך הזוהרת חווה אלברשטיין, האחת והיחידה והייחודית והמיוחדת עם המילים המונומנטליות של לאה גולדברג והלחן המושלם של דפנה אילת. זהו חברים, הגיע הזמן לסיים ונעשה זאת עם שיר הנושא היפהפה של האלבום החדש של דניאלה ספקטור, לחיות. אני מקווה שנהנתם, תשתדלו גם אתם לחיות במסגרת מגבלות החיים, ועד הפעם הבאה תעשו כל מה שבא לכם ובעיקר תשמעו המון מוזיקה. יאללה ביי. מול הרוח את הפיקוס נאבק להישאר איש לא שם לי בו לפיקוס זה לא
חשבתי כמה זמן נותר